שמתי לב, מבוגרים חולים על טוויסט. ממש לא. מה זאת אומרת? למה לא? זה לא אמין. כי הם לא עובדים, זה לא... זה האנשים שאתה מכיר. כן, כן, אוקיי, בוא נהיה. אני מכירה, לא משתגעים מספיק. כאילו, אני מפחד, עכשיו תקשיב, אני אבוא הביתה, פתאום אני אפתח טלוויזיה, אני אראה תחקיר של ברנו דגניה, על המופע. ערב טוב לכם. אנחנו רוצים לספר לכם היום על סיפור שאירע בבית הספר למשחק של ענת ברזל. הגיע סטנדאפיסט שקורא לעצמו קובי קוריאה, והוא סיפר סיפור שהתברר כשקר וכזב. מסתבר שהוא סיפר על טוויסט שרקדו אנשים מבוגרים. פתאום היא קמה אישה בקהל ואמרה, סליחה, סליחה, סליחה. כיצד אתה אומר דבר כזה? אני לא מסכימה. אצלי בקבוצה לא קורא עובדים טוויסט. הסתבר כי זה יחרת השקרים. המצאת איתנו כאן עדה מהשטח. ספרי לנו, גברת זהבה, מה בדיוק קרה? האם טובי דובר אמת או לא? זה לא אמין. אלייך, חזרת על השבוע, יונית.